Veneno sta ticciole. Uff. Mi da scioccate. Steco im Rezach. זה M24 או סקסי יש לך. איפה הם קדמו? אלה שירו בך מקודם, זה היה מהשלב קומות, לא? יש גם בנגר נראה לי וגם בסאוטווסט שלנו, על המבנה שתי קומות שם. בואו שם אחד. אוקיי. נוק. מאחורי השיקשק, אני מכניס לשם רימון רוץ, מאחורי השיקשק, מאחורי השלוש קומות, מרים אותו מאחורה כנראה. איפה הרימון שלי הולך? לא ראיתי. אחד שם, אטוק. הוא פה בפנים נראה לי. יפה, היו גם באנגר בצד דעתי. כן, יש באנגר. I'm coming. אחורה יצא מאנגר אחד. אוקיי. כנראה באחד הבתים הקטנים. יפה. היה לי כוונת ל... הנה הוא יורד פה למטה לביתן. אחד אחד. סעיל שם אחד נוק על הבקטה. סבבה, קיבלתי, אני רץ. אחד בתוך השיקשק. מת. מתים. כן, בואו נקבל תראו עם הפרדייס. סעיל. יאללה, תן לו בראש. מי שם לרימון אותה? לא. הוא למעלה.
אחד טיפה רחוק בהמשך, שמאלה, במינה שלך. מנסה כמה שפחות... כן, כן, תן לי, תן לי. נראה את הגופה שלך. ראיתי, ראיתי.